Yo, kakanin mo ba? יואו, כמה שאני ממש גמורה. ג'ונתן! מה? אני עייפה ואתה לא נותן לי יחס. טוב, סליחה מאמי, זה פשוט ממש מנקר. כמה זמן אתה משחק במשחק הזה? לא יודע, חצי שעה אתה? שעה ורבע? טוב, שעתיים, מונית, אני לא יודע באמת. ג'ונתן! מה? אני פה מנקה, מסדרת, מג'נגלת בין הילדים, ואתה משחק פה פלייסטיישן על הספה. יופי! רונית, זה לא סתם משחק, אוקיי? זה הברסה נגד ריאל. מה? זה סופר קלאסיקו, רונית. נו אז? אז מה, הם מנסים לשמור עכשיו את הרצף. חוץ מזה, אני עבדתי כל היום גם. מתי בדיוק, ג'ונתן, בין הפופה לערוץ 5? זה פיפה. וואטאבר, ג'ונתן, אני פה עושה מיליון ואחד דברים ואתה עוד מעז לשבת פה לשחק פלייסטיישן. אני באמת לא מבין למה זה מפריע לך, אני עבדתי כל היום גם. על אנשים בעיניים? מצחיק מאוד, רונית. אני בטוחה שאם נתחלף אפילו ליום אחד, זה יהיה כאילו קיבלתי יום חופש. תראה, מה זה חלום שלי? אם היינו מתחלפים, אז את מבינה באמת כמה תותים החיים שלך לעומתי. כן? כן. 3:28 AM The next day. יו. יו, אני גמור. בצ'ר, מה זה נוחה? למה אני לא משתרש בה? רגע. יש לי שיער ארוך. מה קורה פה? שילדים ידעו. אסור שאף אחד ידע. הם יהיו כל כך מבולבלים. הם מבולבלים. אני מבולבל. מה זה הדבר הזה? מה קרה? איך זה קרה? לא יודעת. אני הלכתי לישון והתעוררתי אתה. אבל אני לא רוצה להיות אתה. טוב לי להיות אני. גם לי טוב לי להיות אני. אני לא רוצה להיות אתה. אתה יודע מה? זה נהיה לי אחלה הזדמנות שאתה סוף סוף תבין מה זה להיות אני. כן, ממש קשה. מה אני אעשה? קניות כל היום? סבבה. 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 אז מה אנחנו עושים עכשיו? אז אתה תהיה רונית, ונהיה ג'ונתן ליום אחד. בערב ניפגש, ונראה מה קורה פה. אוקיי, אבל מה נעשה עם החברים שמגיעים? אין לנו זמן לזה כרגע, יאללה. לך תראה את הילדים, קדימה. נראה לי שכן, ואת? כן, האמת שהיא ממש נוח. כן, לי פחות, אבל שיהיה. איזה חתיך אתה, אה? גם את. בהצלחה. גם לך, אתה תצטרך את זה. טוב. בהצלחה. יואו, איזה פקקים. מה אתם אומרים על מוזיקה? כן. ממתי את שומעת את המוזיקה של אבא? אני תמיד שומע... את... אני רוצה ללמוד ספרדית בגלל אבא, אז התחלתי. אבל אמרת שאת שונאת את המוזיקה של אבא. ושזה עושה לך מיגרנות ודופק לך בראש.
זה מה שאמרתי? כן. אז מה, לולי? מתרגשת ליום הולדת שלך? קצת, לא יודעת. מה את רוצה ליום הולדת? אבל אמא, כבר אמרתי לך מה אני רוצה ליום הולדת. מה, את לא זוכרת? נכון, אבל רק תזכירי לי, פשוט עכשיו בוקר והראש שלי עוד לא עובד. שאני רוצה לטוס לדיסנילנד. ותזכירי לי מה אמרתי? שאי אפשר, שנעזור לשנה הבאה. נכון. למה? כי אמרת שאבא לא מיליונר בינתיים. וכששאלנו אותך מתי הוא יהיה, אמרת שכנראה הוא לא יהיה. אז נחשו מה? עבדתי עליכם, לאבא יש מלא כסף. אז זה אומר שאפשר לטוס לדיסנילנד? בטח! יש! רגע, זה לא אופר, גם אני רוצה לטוס ביום הולדת שלי. אל תדאג, בנצ'וק, נטוס גם ביום הולדת שלך. איזה כיף! נו, אז מי, איך את מוכנה למבחן? יותר ממוכנה. וואלה? מוכנה להתערב על זה? ברור. מה אם את לא עוברת את ה-90? אני אשטוף כלים שבוע, ומה אם אני כן עוברת? אם כן, אני אקנה לך אייפון חדש. אמא, הכל בסדר איתך היום? יותר מבסדר. אני רוצה גודזילה חדשה. קיבלת. אמא מגניבה כמו אבא, שאומר כן להכל. אין כמו אבא. יש! אחוז על מה? מה זה מע"מ 17? זה מס ערך מוסף. יור, איך את הולכת על הנעלה הכבל? איזה סיוט. מתרגלים. אבל למה הלכת לסופר מנהלי עקב בכלל? נכון, לא חשבתי על זה. איך בכלל נכנס לי למחשב? שכחתי. טוב, קבל כל העסק הזה. קוראים לזה קניות. ג'ונתן, כמה בשר קנית, אה? איפה הגבינות, הירקות? לך? לא הבנתי. נו, הירקות, הגבינות. אני לא מכיר את המילים האלה. מצחיק מאוד, ג'ונתן. אי אפשר לאכול כל היום בשר. למען האמת בארגנטינה... אנחנו לא בארגנטינה, אוקיי? בסדר, הבנתי. את לא צריכה לצעוק עליי. ג'ונתן, אני רצינית. אנחנו חייבים למלא את התפקיד אחד של השנייה. אין לי זמן לשטויות האלה, אוקיי? לך תעשה את המטלות. מה זאת אומרת? יש לך מטלות לעשות בבית. רגע. אין פה אף אחד בבית. למה שאת לא תעשי את זה, פשוט? כי אני לא אתן לך להתחמק מהחוויה המלמדת הזאת. אוקיי, מה יש לעשות? מה שאני עושה כל היום. מה את עושה כל היום? אז כך, שוטפת כלים, מטאטה, שוטפת רצפה, מנגבת אבק מחלונות, שולחנות, רהיטים, שטיח, כביסה, להעביר במכונות ואז לתלות, כביסה יבשה, מקפלים, מסמים מסודה מסודרת בארון, אם הארון מבולגן אז מסדרים גם אותו, מסדרת את כל החדרים והשירותים. ג'ונתן? סליחה, לא הקשבתי למה שאמרת. ג'ונתן! אני צוחק, נו, כמה קשה כבר יהיה לנקות הבית. בהצלחה. Later. בתיאבון ילדים! הנה, תראו אותו. תראו איזה טעים זה. זה ממש... ממש טעים. טעים ממש. זה נוראי. כן, זה לא נראה משהו. טוב, נראה לבנות שהערב אני צם. כן, בן, גם אני. טוב, תהנו עם הארוחה, אני הולכת לראות טלוויזיה, יש עוד מעט... את לא יכולה, אמא. למה? כי יש את המשחק של אבא והוא מארח חברים. טוב, חמודים שלי, אז אמא ואני צריכים ללכת לדבר על משהו, אוקיי? שנייה. בתיאבון! ידעתי ששכחתי משהו. מה? למה לא אמרת לי? כי לא נתת לי לדבר. מה נעשה? אל תדאג, יהיה בסדר. כל מה שאת צריכה לעשות זה פשוט לזרום איתם על השיחה. כשיש גול, פשוט תראי עם כולם. וכשיש צהוב, תצעקי עם כולם. מה?
לא יכול להיות שזה כל מה שיש לכדורגל. יש גם נבדל, אבל גם ככה אף אחד לא יודע מה זה. אבל מה אם הם נשאלו אותי שאלה שרק אתה יודע? אל תדאגי, יש מספיק זמן עד שהם יבואו, אנחנו נעבוד על זה, הם תמיד מאחרים. תמצאו לו אבל! תמצאו לו! למה? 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 נכון, אתה צודק, אבל למה? יאללה, אין, תמיד שאנחנו באים אליך, אנחנו מפסידים. תמיד שאנחנו באים אליך. היי, מה נשמע? היי, רחל. תקשיבי, רלי, תכנתי הוא גם מעולה. את עושה משהו עכשיו? אני פה בדיוק באמצע... בואי, יהיה כיף, אל תתביישי, בואי. אני לא מתביישת, אני באמת באמצע. חיים. מפזר קצת את הריח, וואי. תריחי איזה ריח טוב. תגיד, ג'ונתן, הבעיה עם רולי נפטרה? איזה בעיה? אמרת שהיא לא עוזרת לך בשום דבר. באמת? איפה היא באמת? היא בחדר שלה. ואני אמרתי לך את זה מתי? מה אתה, מה יש לו? לא משהו, זה משחק, זה משחק, פשוט מאוד מאוד מכעיס אותי. תמיד זה איכשהו המשחק. וואי, את לא מבינה, השכנים פה? לא, תוכנים לי את המוח כל היום. עומר אדם, אייל גולן, מה עם קצת איזה בח, שופן? והכלב שלהם לא מפסיק לנבוח, והילדים שלהם כל הזמן בוכים, מה? ילד בן שנתיים. הוא מסתור לזה! כל טוב, כל טוב. כולה קפה, אחי. טוב, אני תנקה את זה. אני בטוח. תראי איזה מתק! איזה דבר זה! פה היינו בניו יורק. Later. יו, אני גמורה. כמה בן אדם אחד יכול לדבר? לדבר? כמה אפשר לצעוק? יש מצב שאני אחזיר לך את האוזניים פגומות. יש מצב שאני מחזיר לך את האף פגום. למה? למי יש נרך אני כל כך מסריח? היית אצל רחל, אה? אני לא מבין איך את עושה את זה. אני לא מבינה איך בכלל אפשר לעשות חשבונות מבלי לתלוש את השערות. זה פשוט, את פשוט נכנסת למחשב, לתוך הדוח שלה... בעצם אתה כן תולש את השערות. את רומזת שאני מקריח? אני אומרת שזה לא ממש מה שציפיתי. אני חשבתי שיש לך חיים נוחים. כל היום ישן מול מחשב, משחק בפופה. פיפה. גם. וואלה, טעיתי. גם החיים שלך זה לא בדיוק תותים וקצפת. ו? ו... הייתי צריך להעריך אותך יותר. ו? ועכשיו אני מעריך אותך יותר. הרבה יותר. תודה. וגם אני למדתי להעריך אותך יותר. למרות שהחברים שלך בבונים. היי! טוב, האמת שאת די צודקת. אז מה עושים עכשיו? לישון. אבל אנחנו עדיין לא הבנו איך להחליף את הגוף שלנו חזרה. מחר. טוב, אז נהיה לביתה. עוד רגע. The next day. שיער ארוך, בגדים יפים, רף יפה, חזרתי לעצמי! ג'ונתן, קו, חזרנו לעצמנו! כן! יו, איזה יופי! הללויה! איזה כיף! איך זה קרה? לא יודעת, אין לי מושג. העיקר שחזרתי לעצמי. יו, זה יום מטורף, אה? לא נורמלי. איזה מזל שאף אחד לא גילה את זה, אה? וואו, ממש מזל ומזל שזה נגמר. בוקר טוב. בוקר טוב, בנצ'וק. איך ישנת? טוב. טוב, בנצ'וק, יאללה, לך תתארגן כי צריכים להגיע לבית ספר, אוקיי? בסדר, אמא.